הרגע הכי מרגש הערב, אני מוכרח לומר. מאור בוזגלו חוזר אחרי כמעט חצי שנה ללא כדורגל. Let's go.
הכדור. ערן לוי. ויקל תיציב כדור החוץ למאור בוזגלו. מבשל השער היחיד עד עכשיו. שוב ביתר ירושלים. בוזגלו עם מסירה טובה. הוא מקבל את הכדור בחזרה ומקבל אותו. וגם הולך על ביתר לפינה החוקה ומחמיץ למטר. ביתר נהנת.